מוכרים את הקרוון שלנו ששימש אותנו לטיולים באירופה. Highly gifted, my jacket's thrifty. Watch me get a pattern shifted, just acting different. Living in my minutes, I'm catalytic. That's why they love to jack the style like it's on a civic. אנחנו עכשיו מביאים את כל השמחות ואת החריות למי שיקח בעצם, אני מניחה את זה פה. אז זה בעצם היום האחרון לסידורים, אנחנו מפנים את כל הדברים האחרונים שנשארו בקרוון, ואז ניסע לחברה הפורטוגזית שדרכה אנחנו עומדים למכור את הקרוון. זה סמיכות שאני אוהבת, ותראו כמה קריות, חמש. הקרוון שלנו למכירה בחברה הזאת. קנינו אותו פה בחברה של קמפינג טוש. אם אתם רוצים לבוא לקחת אותו, הוא שמור במצב נהדר, אחלה של מחיר. זאת חברה פורטוגזית מהממת עם הרבה צוות חם ונותני שירות ברמה הכי גבוהה והכי מקצועית שיש. ואתם מקבלים אחריות של שנה וחצי מהחברה. הם פה עוד קרוונים, אבל אני לגמרי חושב שזה הקרוון יישווה פה. עכשיו אנחנו נמכור את הקרוון הזה דרכם, הוא פשוט יעמוד פה בין כל הקרוונים היפים שהם מוכרים, גם יד שנייה וגם חדשים, ואנחנו מוכרים אותו ב-35,000 יורו. נעשה לכם פה איזה צילום קטן, לפני שאנחנו טסים לארץ ואז לתאילנד. הקרוון הזה יישאר פה בפורטוגל, מי שרוצה יכול לבוא לקחת אותו. כמובן אפשר לישון בו 3 אנשים, לנסוע בו 4 אנשים, יש לכם כאן מחסן חיצוני, מי שקונה אותו יקבל פה את כל הציוד שקנינו, ככה שיהיה לכם התחלה יפה. בנוסף, מי שאוהב לנסוע על אופניים, יש לכם מתלה לשתי אופניים. אז עכשיו אנחנו נראה לכם את הסופלקית ששימשה לנו לבית כבר הרבה זמן, אני ממש מתרגשת באמת. טוב, יש לנו את התא של הנהגת והנוסע שלי החמוד והחתיך. אנחנו יכולים לנסוע איתה לכל מקום. הנסיעה פה היא מאוד חווייתית והיא מאוד נעימה, היא מאוד כיפית, וגם הכיסאות הם מסתובבים, אני תכף אראה את זה. אני פשוט רוצה להגיד שהתא נהיגה הזה מבין הרבה קרוונים הוא מרגיש כל כך נוח, וגם בגלל הכיסאות, אבל גם בגלל הגובה וגם בגלל החלונות. ופה יש לכם את האחסון, יש לכם פה את הסאנרוף למעלה, ושימו לב לכיסא שמסתובב. אפשר גם לקדם אותו, גם אחורה, גם קדימה וגם סיבוב מלא. וגם גב המושב מתכוונן. אוקיי, בואו ניכנס פנימה. כאן יש לנו את השולחן, אנחנו היום טסים לישראל אחרי שלא היינו שנה, אז עשינו פה ניקיון רציני בגלל זה המגבונים. יש לכם פה את השולחן הזה שהוא עולה, יורד, יש לו כאן את הצ'וקצ'יקים. אז יש לנו פה את הפינים או את הצ'וקצ'יקים, איך שלא תרצו היום, וככה אפשר לשחק עם השולחן ולעבוד איתו מכל מקום. פה יש לכם את הסט, האמת שזה יוצא, ואז סתם אני רוצה להראות לכם שאיך החלק הזה שהוא הסלון שלנו כולל השולחן הופך למיטה. אני פחות או יותר אראה לכם את זה כי אנחנו קצובים בזמן, אנחנו לא רוצים לאחר לטיסה וקנינו מצלמה, אז יש לנו לעשות גם את הטקס פרי, אבל תראו, זה בעצם השולחן יורד, אנחנו שמים את הקורסאות האלה בצורה הזאת, זה יש לו פשוט ככה משיכה והוא זז למטה, ואז יש לכם פה כאילו מעין מיטה, מיטה כזאת גדולה אם אתם רוצים לארח חברה או כל מה שבא לכם לעשות פה. אני אעלה את זה למעלה בחזרה שיהיה לנו יותר נוח.
שימו לב, זה שולחן אוטומטי. אני רק לוחצת על כפתור והוא עולה לבד, אני אדחוף אותו לצידה ואני אסגור לו את הצ'וק צ'יקי. אז זה השולחן, ואם אתם לא הבנתם, זאת הייתה המיטה שלנו הנוספת, המיטה העיקרית שבה אנחנו משתמשים. פה יש תאורה, אתם יכולים לראות שיש פה תאורה נחמדת. בואו נעבור, הנה תראו, תראו איך המיטה עובדת. יש לכם פה את ה... זה, צריך לחבר אותה אם אנחנו מכניעים המיטה. נכון, לא נורא. טוב, אז זה בעצם המנגנון שעוזר לנו להוריד ולהעלות את המיטה. וכמו שאמרתי, בגלל שאנחנו יכולים לקפל את, את הספסל של הסלון, אז המיטה יכולה לרדת לגובה של החלון. אם אנחנו רוצים ככה להיות, כי אנחנו חונים בים או ביער, או בא לנו עכשיו לראות את הנוף שבחוץ מהמיטה. שימו לב. שימו לב! איזה יופי. אופ! קופץ לי שם סלמון. אופ! אוכל תוצא. בוקר טוב, בוקר טוב. מה שאני מאוד אוהבת. אני מורידה את המיטה עד לכאן ואז אני יכולה לראות, אבל כמובן שאפשר להחליט גם לשים אותה אנחנו קוראים לזה מצב ספורט, אז אנחנו משאירים אותה קצת יותר גבוהה ואז גם אפשר להיות פה בלי בעיה, לעבוד ולרקוד. פה יש לכם את הדלת, יש לכם פה דלת ממש נחמדת עם רשת, אז אם אני רוצה להשאיר את הדלת פתוחה אני יכולה לשים את הרשת שלא יקלצו לי תושות ויקסולי טלפוני, אז אני אחזיר את זה וזה גם מתחבר לדלת עצמה. פה זה בעצם הבקר שלנו, פה אנחנו מדליקים ומחבים את הבקר. פה יש לנו את המשאבת מים, נגיד עכשיו לחצתי על זה, זה לא ימשוך לי מים. אם אני אפתח את הברז לא יצא מים כי המשאבה סגורה. אז עכשיו אני אפתח, פה יש לנו את התאורה, אם זה דולק זה אומר שאני יכולה לשלוט על התאורה בקרוון בלי בעיה. פה יש לנו מים, היום מילינו, אז יש לנו כמעט עד הסוף. אם לא, במידה ואין לנו מים בכלל באדום, אז זה מעבב. זה מעבב לנו, ואז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים למלא, וזה הליטיום, זה הסוללה, אתם רואים כמה, כמעט עד הסוף, למה? כי יש לנו פאנלים סולאריים שפשוט קולטים באוגוסט, בשיא החום, בשיא השמש, את הקרני השמש, והופכים את זה לאנרגיה. פה יש לנו מראה מאוד נחמדת, שזה מאוד כיף אחרי המקלחת, אני יכולה לעמוד פה ולהסתדר, ולא בתוך ה... נקלחת עצמה. יש לנו פה גם עוד מראה. כאן יש לנו את הכיור. פה יש את הדבר הזה. זה קרש חיתוך שהגיע עם הקרוון, אנחנו לא השתמשנו בו. הכיור הוא תאמת ממש רחב, אפשר להזיז את הברז. ואנחנו נסגור ככה. וכמובן שיש לנו גז עם... שתי להבות. ככה אני נראית כשאני מכינה אוכל, אני תמיד מנקה אחריי, איזה יופי. גיל נגיד לעומתי מהפך. עכשיו שימו לב למקינטה, מי שהולך לקנות את הקרוון מקבל מבין כל ההפתעות one מקינטה special from לסבוע, סתם לא מלסבון, מאיזה עיירת כפר עם בחור ממש חמוד שמאוהב בקפה, פשוט התחתן עם קפה ומאוהב עד הגג בקפה, הוא ממש פדנט בקפה שלו, ולכן החלטנו ממנו לקנות את המקינטה הזאת, איזה פורטוגזי חמוד. אז מי שקונה את זה מקבל את המקינטה. פה יש לנו את האחסון, שימשו אותנו ממש יפה, יש לנו אפילו מין דף, בואו נעשה לכם קצת סאונד. יש לנו מין דף, אפשר לבשל פה חביתות, סטייקים, מה שבא לכם. פה יש לכם אחסון ממש ממש גדול של מזווה, בואו תצלם את זה. אז יש לכם פה את המזווה, זה מקל שפותח את הסככה בחוץ. הנה פה אפשר לפתוח ככה את הסככה. אם אנחנו רוצים לתחום לנו ככה את האזור בטבע, אז אנחנו מסובבים את זה והסככה נפתחת. למקום. כן.
יש לכם פה את הקונבנטר. קונבנטר זה בעצם ממיר לנו את החשמל מהבטריות, ליתיום שיש לנו בקרוון, לחשמל שאשכרה אפשר להטעין את המחשב. ואת הפלאפון. אז זה אחלה, קנינו את זה ב-400 יורו כשקנינו את הקרוון שלנו, שימש אותנו מצוין. זה מיזוג, אפשר פה להחליט על חום, קור, עברור, מה שבא לכם. ופה יש לכם אחלה של דוד, דוד שעובד על גז, אנחנו ממלאים גז. על גז, אתם פותחים כאן ויש לכם מיכל, וכאן אתם יכולים למלא אותו בתחנת דלק, זה עולה בערך 14 יורו לחודש וחצי. ואנחנו יכולים לחמם לנו את המים או ב-50 מעלות או ב-70, אני כמובן אוהבת ב-70. ופה יש סתם איזה שקע. זה גז הוא גם לקיריים וגם מקרר. עכשיו פה יש לכם את המקרר. אחלה בחלה של מקרר, שרנו אותו חתיך, נקי ומריח טוב, כמו שאנחנו היינו רוצים לקבל. שולחן נפתח, אפשר ככה לעבוד. על יד הכיור יש קיריים גז של לעבוד. וטלוויזיה, הטלוויזיה זזה לכל הכיוונים. וכמובן הגענו פה לארון בגדים. אז אני השתמשתי בשתי המדפים האלה, וגיל השתמש בשלושה האלה. אז זה אחלה של ארון, שימש אותנו מצוין, לא צריך יותר מזה. מקלחת שירותים. מקלחת שירותים. אז גם, תכף תראו, אני מראה להם את ההפתעה. יש לכם פה כבל חשמל, צינור מים, רמפות, אם הקרוון בשיפוע אתם יכולים לייצב אותו. שתי קורקינטים לא חשמליים, שתי כיסאות נפתחים. כאן יש עוד חוברות וכל מיני עניינים. איי, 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 יאללה, מקלחת שירותים. אוי, יש פה מגבות, אנחנו צריכים או להביא להם אותם או לזרוק. פה יש אחלה של דוש, באמת, דוש, עושה את העבודה בצורה מצוינת. יש לכם אפילו אופציה לפתוח פה את החלון ולהיות ככה עם בריזה באמצע המקלחת. זה נפתח. גם מהצד השני כדי לא להרטיב את העץ. ופה אתם תולים את ה... I don't use it. יש לכם פה את הארון הזה לקצת מה שתרצו, ויש לכם פה את זה עוד יחסון. שירותים כימיים, אני אגלה לכם סוד, אנחנו לא השתמשנו בשירותים הכימיים, אנחנו עשינו לתוך שקיות וזרקנו אותם. זה אחלה של פתרון, פשוט שמים פה ככה שקית ונותנים לגיל לעשות את כל העבודה השחורה. יש פה עוד אחסון, חלון שנפתח עם רשת וציליה. מקום למברשות, גיל היה משאיר פה את המברשת, אני לא הייתי משאירה אותה בשירותים, הייתי מאחסנת אותה בארון בגדים. זהו, ויש פה הכל, כל מה שבן אדם צריך ומעבר. באמת, קרוון לקשרי, אני מאוהבת בו, זאת הסופלקית שלי, שימשה אותי שנה, אני כל כך גאה בה, אפילו היא הגיעה לנורווגיה, השאירה חותם בנורווגיה. ואני לא מדברת על הקקי והשתן שישרנו שם, אני מדברת על זה שהיא שרדה מינוס 26 מעלות. בראבו! אז עכשיו בואו נראה לכם אותה מבחוץ. תודה שצפיתם, אל תשכחו להישען על הסאבסקרייב, להירדם על הלייק. הקרוון יש 64,000 קילומטר, טסט לכמעט שנה, אחריות לשנה וחצי. It's good to give. כל הפרטים על הקנייה דרך החברה מוזמנים ליצור איתם קשר לפרטים נוספים. בהצלחה.